אבל אני רוצה להפנות אליך את השאלה הזאת. איפה אתה רואה את בתומי ב-2028, 2029? זה לא חשוב איפה אני רואה אותה, מה שחשוב הוא איפה היזמים רואים אותה, ואני רואה את כל מה שקורה בבתומי מסביב, ושנייה, אני רואה בכל מה שקורה בבתומי ומסביב לבתומי, הבנייה שם לא מפסיקה לרגע, והדבר מצביע על דבר אחד, קודם כל ההיצע עולה כל הזמן, אבל אין כמעט דירות, זאת אומרת שגם הביקוש עולה כל הזמן, אם הביקוש עולה כל הזמן, המשמעות היא שהמחיר עולה כל הזמן, ואני רואה שהמגמה הזאת של עליית המחירים בבתומי תימשך. אני חושב, אם אנחנו מדברים, 28 זה עוד קרוב, ונגיד סביב 30, אני רואה את בתומי הופכת להיות פחות רלוונטית, פחות מעניינת מבחינתי, כי היא תהיה מפוצצת ישראלים. לא נעים להגיד, ואני לא בטוח שאתה רוצה את זה בפודקאסט שלך, אבל קפריסין למשל, ירדה לי ממפת האיתורים, בגלל שהיא מפוצצת ישראלים. כל המקומות השווים הפכו להיות ישראלים, אם הייתי רוצה ישראלים, הייתי מחפש דירות בהרצליה. כן, אבל השקעה, מה זה משנה? ישראלים לקוחות טובים, כאילו בעייתיים, אבל יש להם כסף. השקעה שאני משקיע היום זה לא משנה. אם אתה שואל אותי איך תיראה מפת ההשקעות שלי ב-30, אני ב-30 לחפש השקעות באינדונזיה ובאפריקה. לא יודע. ברור לי. איפה שעדיין בעצם המחירים נמוכים. כן. מומנטום, אתה אומר, זה דבר חשוב. אוקיי, בסדר גמור. מה בכל זאת משך אותך בפרויקט של הולידיי? אז קודם כל בוא נבהיר, בהולידיי יש למעשה שני פרויקטים לכאורה. האחד זה המלון, והשני זה הדירות העצמאיות, שמנוהלות בדומה למלון, אבל יש בהם גישה אחרת או שיטה אחרת. אני ניסיתי לבחון את שתיהם, לעצמי קניתי דירה בהולידיי אין במלון עצמו, דירה עורפית גדולה, מפני שניתחתי את העלות מול תועלת למטר וזיהיתי שהעלות מול תועלת בדירה גדולה יותר טובה לי ביחס להשקעה שהשקעתי יותר מדירה קטנה, מדירת סטודיו. בחרתי בהולידיי אין גם מאחר ומדובר במטריה של רשת גדולה ומבוססת, רשת אמריקאית מצד אחד, מצד שני היזם או הזכיין נקרא לו, מפני שהוא חתם על זכיינות עם הולידיי אין ל10 שנים, הזכיין כבר עשה פרויקט 1 או 2 או 12 נכון. בבתומי, וזה לא מישהו שהתחיל אתמול לעבוד, והסיכוי שהוא ינהל את הפרויקט כמו שצריך גבוה מאוד אפילו, וזה מה שהיה חשוב לי. היה חשוב לי לא להתעסק יותר מדי עם ההשקעה הזאת, אני משקיע ועובר הלאה. פעם אחת. פעם שנייה היה חשוב לי לקנות נכס שמתחיל להשיא תשואה די בקרוב. שההשקעה שלי היא לא השקעה לטווח ארוך, קניתי את הנכס שלי בסדר גודל של כ$100,000, אני מעריך שתוך חודשיים, שלושה, אולי 4, אני קניתי בספטמבר. כבר המחירים עלו מאוד. להערכתי, ככל שנתקרב לאכלוס שאמור להיות בתחילת יוני, אני אוכל למכור את הדירה ברווח של כ-30%, אני מקווה לפחות שאני אוכל למכור אותה ברווח של 30%, ולדלג לפרויקט אחר ששמתי עליו עין בבתומי, וכן הלאה. מבחינתי העסקאות, אני לא דוגר על עסקאות, העסקאות זה עובד, אם העובד עובד סבבה, אם לא אני מפטר אותו.
ברור לגמרי. אוקיי. טוב, יש משהו שאתה חושב שאנחנו צריכים להוסיף? מאוד נהניתי מבתומי, אני חייב לומר, מי שלא ביקר בבתומי, אחלה עיר, קודם כל עיר מאוד אטרקטיבית, בהיבט בוא נסתכל עליה כעל עיר קיץ רכה, אני מדבר על העיר העתיקה, לא על האזור החדש, שמאפשרת בילוי שקט ונוח, רוסים למשל מאוד אוהבים כזה סוג של בילוי, נכון. הם פחות אוהבים את הרעש והאקשן והבלגן, הם יותר אוהבים להסתובב בטיילת, שלובי ידיים, שלובי זרועות, ולהעביר שבוע, שבועיים ככה בסבבה שלהם. גם המטבח. רגע, נגיע למטבח. אז יש את הצד הזה של בתומי, הצד השני של בתומי זה שעיר חוף, אמנם הים השחור הוא נראה פחות או יותר כמו טבריה, בהיבט שהחוף הוא חוף אבנים ולא חוף של חול, אבל יחסית מזג האוויר מאוד נעים, טמפרטורת המים מאוד נעימה, אזור החוף, אזור הטיילת הוא אזור מאוד מפותח, זו טיילת שרצה לאורך 8 קילומטר, ברוחב של 300-400 מטר, ויש שם גנים בוטניים ומזרקות ופעילויות, וממש בסמוך לחוף יש רצועה שדומה מאוד לחוף הצפוני באילת, עם ביטנים כאלה עם כל מיני צצקס, פחות עניין אותי, אבל זה רק אומר, אם כל אלה נמצאים שם, זה אומר שיש הרבה תיירים. אני בהסתכלות הזאת הסתכלתי על המקום הזה כדי לראות אם אנשי בתומי נהנים מהתיירים, מתפרנסים מהם, אז בתומי תמשיך לספק אטרקציה לתיירים האלה. בכל מקום אתה רואה התפתחות של האטרקציות, אם זה הרכבל שעולה להר, ואם זה מגדל האלף בית וכן הלאה וכן הלאה, כל הפסלים הקינטיים שיש שם ליד הנמל וכן הלאה. מאוד מעניין, מאוד נחמד. אנשים מאוד מאוד נחמדים עם מסבירי פנים. מאוד. שקטים, נעימים, מיד מזהים שאתה ישראלי, פונים אליך, ברוב המקרים פונים אליך בעברית. אנגלית זה שפה מדוברת ברוב המקומות, אין שום בעיה עם זה. אתה הזכרת את המטבח, אני פחות נהניתי מהמטבח הגיאורגי, כי פחות עניין אותי בצק, אבל מאוד נהניתי מהמטבחים. אכלתי במסעדה אוקראינית למשל בעיר העתיקה, רק שהגיאורגים לא ישמעו אותך. ישמעו, אין לי בעיה, אני מדבר עם גיאורגי, הרי שוב עיר תיירותית, אז אכלתי במסעדה אוקראינית בלב בתומי, כשהמלצרית היא בכלל אלבנית, מדברת עברית שוטפת, הקריאה לי את התפריט על כל זוויותיו ומגווניו, מאוד נחמדה. אכלתי גם במסעדות גיאורגיות, אכלתי במסעדה קטנה שאין לה שם, אין לה שלט, אין לה כלום, השם שלה בגיאורגית זה קיוסק, אני לא זוכר איך אומרים את זה, אבל אם לא היו מפנים אותי אליה, אני לא הייתי חושב אפילו לשבת בה, שתי שולחנות עם שעוונית, יוצאת מן הכלל, אוכל טעים להפליא, זה בהיבט של האוכל המבושל, אכלתי שם ארוחת ערב, ממש על הכיכר המרכזית בעיר העתיקה, המסעדות שהפנו אותי אליהם, שהן מסעדות של בצק, טעים, בארץ יותר טעים דרך אגב. בארץ הכי טעים, עזוב. בארץ הכי טעים, אבל לא סבלתי, בהיבט של הקולינרי, לא סבלתי בגיאורגיה. לא בארוחות הבוקר, לא בארוחות הצהריים ולא בארוחות הערב. אני לא נראה רע. לא, ברוך השם, הכל בסדר. ברוך השם. נסעתי גם ליום טיול מסביב, מומלץ מאוד, יש הרבה מה לעשות מסביב. העיר ללא ספק עיר תיירותית. איפה פחות נהניתי? אבל זה הטעם האישי שלי, כן? פחות נהניתי בשדרה החדשה, זה מזכיר מאוד את השדרה של לס וגאס, עם רבי קומות, גורדי שחקים מכל עבר, הכל מלא קזינואים,
מכוניות, רעש, המולה, יש שם טיילת מאוד יפה במרכז השדרה, קשה מאוד לשבת שם, העשן חונק אותי, תשמע, אני אדם מבוגר יחסית ואני גם לא אדם בריא, קשה מאוד לשבת שם, אותי הטיילת הזאת לא שירתה, אבל מי שמעניין אותו מלון ברמה גבוהה, בקרבה יחסית לים, עם כל השירותים שמסביב, ספא, מסעדות, בריכות וקזינו, זה המקום בשבילו. אמרתי לאשתי, אם אני צריך לבוא לגיאורגיה בפעם הבאה, כשיש לי את הדירה, הדירה עושה עבודה. הדירה תרוויח בין 140 ל-250 דולר ללילה. בוא נגיד בממוצע 200 דולר ללילה לאורך השנה. זה מה שהיא תעשה. אני יכול למצוא לעצמי דירה, לי ולאשתי, בבין 60 ל-90 דולר ללילה. אין שום סיבה שאני אפריע לעצמי ואשן בדירה שלי. אני אשן באיזשהו חדר שעולה לי 60 דולר ללילה, ותן לדירה לעבוד. בשביל זה אישה. יפה מאוד. הסתכלות כלכלית. כן. לגמרי. טוב, רונן, מה התחלנו, אתה שמעת, כן? התחלנו לשווק את הפרויקט מההתחלה. אתה בטח שמעת, התחלנו לשווק את הפרויקט Dream Residence. היית רוצה להגיד? שלי. אוקיי. זוכר שאמרתי לך שאני מתכוון עוד חודשיים, 3, 4, כשהדירה תצבור את ה-30% שהיא אמורה לצבור על התשואת הון שלי, על מה שהשקעתי, אני מתכוון למכור אותה ולדלג הלאה, אז זה הפרויקט הבא שלי. פרויקט, בעיניי הוא פרויקט מעניין מאוד, כרגע הוא זול כי הוא יחסית מרוחק ממרכז העיר, 20-25 דקות נסיעה, בעוד 3 שנים, לא יודע, פחות או יותר, אני לא נסעתי שם, הכבישים גם לא משהו בבטומי, שלא תתבלבלו, זה לא כביש 6. במרכז העיר זה הכל כבישים עם אבנים כמו בדרכים הרומיות, ובאזורים החדשים יש כבישים קצת יותר טובים. הנסיעה צפונה לכיוון האזור של הפרויקט החדש, הכבישים הם יחסית לא מפותחים, צרים, יהיו מפותחים. אני רואה עוד 3 עד 5 שנים, אני רואה את האזור של Dream Residence והפרויקטים שמסביב לה, יש שם כמה וכמה פרויקטים מעניינים, אני רואה אותם במרכז העיר. כן, היא תגדל פשוט. כן. לגמרי. הם מאוד קרובים לפארק הלאומי, לגנים הבוטניים, לערים, חוף נפלא, לא בתולי, אבל יותר בתולי מהחוף של העיר בתומי, ויש עוד הרבה לאן להתפתח שם, פרויקט מעניין לדעתי.